החלטנו לבדוק את הבשר שלנו, להגיש אותו לאנשים, לראות אם הם אוהבים. בסופו של דבר אנחנו רוצים שהוא יהיה טעים ושהוא יהיה בשרי. לא הזמנו אף אחד, התחלנו לפני 5 דקות, יש כבר תור שמתהווה פה. אנחנו מתלבטים אם לשלוח את המשאית בשר שלנו להביא עוד, אבל בואו נראה איך זה מתקדם. טעים לאללה. מדהים. איך זה נקרא אז? המסעדה הזאת? רם, אתה חייב לנסות, אתה חייב, בוא. וואו, ממש. עכשיו הבנתי את הפרה ההפוכה. אני לא מאמינה שזה לא בשר. תקשיב, בחיים לא הייתי מנחשת. בהחלט טעים. אתה יודע שזה לא בשר, זה טבעוני לגמרי. מה זה? לא, הייתי יכול לזהות שזה תחליף. $400 מנות, תוך פחות משעתיים. דין, הבאנו עכשיו עוד 500 מנות. מה אתה חושב על זה? אתה יודע שזה בשר שהוא לא עשוי מחיות, הוא עשוי מצמחים. זה לא בשר אמיתי. די, ברצינות? זה טבעוני לגמרי. בשר, חבל על הזמן, איכותי ברמות על. זה המרקם. זה בהחלט שווה, תקשיב, זה קטע. וואי, אנחנו נחזור לגמרי.